אז למי שעדיין לא מכיר אותי ומגיע לסרטון הזה ורואה, אז שמי אדריאנה ואני יועצת שיווקית לעסקים שיהיו גדולים. ואני גרושה כבר 4 שנים, כן? הזמן טס כשנהנים. ובחודשיים האחרונים אני מסתובבת קצת באתרי היכרויות, לבדוק, לחוש, לראות. ואני חייבת לספר לכם שהמצב פשוט מזעזע ברמות על. לא ברמה של האנשים שיש שם, כי יש שם באמת אנשים מדהימים, אבל ברמה של פרופילים ותמונות שהן לא כל כך מתאימות. אני רואה איך אני פוסלת אנשים לפי פרופיל שהוא לא מדויק, לפי דברים שכתבו, לפי תמונה שהיא לא נכונה או לא מתאימה לי באותו רגע. ואני חושבת שיש פה פספוס ענק. ואני פוסלת פרופיל אחרי פרופיל, ובעצם יש שם אנשים מדהימים שרק מחכים שיגלו אותם, ופשוט צריכים קצת עזרה בשיווק עצמי. לכן בתור יזמית ואשת עסקים, מצאתי את עצמי עומלת ועובדת ככה במרץ על אתר היכרויות חדש, עם צוות מומחים שיעמוד לרשותכם. צוות מומחים בתחום ההיכרויות, הביטחון, המערכת יחסים, באמת משהו שייתן ככה פתרון של 360 מעלות שיכול לעזור מכל כיוון. ואני מכניסה את המומחיות שלי, שיווק. שיווק כבר מזמן יצא מעולם העסקים והפך להיות אישי. וכאן אני יכולה באמת לתרום מהידע הענק שיש לי, ולעזור לכם לכתוב פרופיל מדויק, למצוא את התמונות הנכונות, וככה באמת למשוך את האנשים שהכי מתאים לכם להכיר, במקום ככה לפסול את כל הפרופילים ולהישאר לבד. אני החלטתי שאת החג הזה לא עושים לבד. אז הבקשה שלי היא באמת, שתפו את הסרטון, שתפו את הפוסט, כדי שכולנו נעשה את החג הזה עם המון אהבה, ועם מישהו שאנחנו רוצים להיות איתו. אז יש פה לינק למעלה, תקליקו על הלינק, תיכנסו ותראו את כל הפרטים, ושוב, חג שמח, ואני אוהבת אתכם מאוד.